הפרפר שלי, כתבה ריקי זקן. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. היי פרפר, פרפר כתום, מתחבא אחרי וילון. בוא וצא פרפר קטן, נטייל יחדיו בגן. הו פרפר, פרפר יפה, אל נא ממני תתחבא. היי פרפר, אני חבר, בוא ויחד נטייל. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים.